קוף סמך דלת סעיף בית. יאללה, תן גז. דלת. סעיף בית. יאללה. מי שעומד בסעודה. מי שעמיד בסעודה ונזכר שנגע בשוק ובערך, בשוק וערך ובמקומות המחוסים באדם, או שחיכך בראשו וכל יוצא בזה, צריך וליטול ידה ויברך נטילת ידה. היי וואה, עכשיו אתם מבינים... צריך לחזור ולמיד. כן. עכשיו אתם מבינים מה שקורה פה. כתוב פה דבר מפליא מאוד, שאם אדם באמצע הסעודה עלה, נגע במקומות מחוסים, גירה את עצמו פה, גירה את עצמו שם, כן? צריך לחזור ולברך נטילת ידיים ולברך. זה מה שכתוב, לא? כן. מה כן? לא צריך לצדיק. אז מי שעומד בסעודה ונזכר שנגע בשוק וירום כבוד הרסים באדם מושכי בראשו וכל יצא בזה, צריך לחזור ולטעול כתב. אומר המשנה ברורה סעיף קטן י' ב' וכל שכן, אם נגע במקום התינופת ממש, או שעשה צרכיו, או אפילו הטיל מרגליים קטנים ושפשף בידיו. אז מה כתוב פה? אם אדם הולך לשירותים באמצע הסעודה, צריך לחזור ולברך על נטילת ידיים, וליטול ולברך. אתם עושים ככה? לא. אז תראו, במשנה ברורה סעיף קטן י' ג' הוא כותב, ורש"ל חולק, וסביר עלי דאין צריך לברך מחמת נגיעתו באמצע הסעודה בזיעה, ואפילו בעשה צרכיו באמצע סעודתו, גם כן סבירה לדיין צריך לברך. אלא אם כן הלך והפליג באמצע סעודתו. כן? והנה יש הרבה דעות באחרונים, אם יש לנהוג למעשה כמותו, ובכל אופן, ההכרעה באחרונים באמת, וככה המנהג, בין הספרדים, בין אשכנזים, גם מי שהולך לפי המשנה ברורה, שלא חוזרים ומברכים. אדם הולך לשירותים, הוא לא חוזר ומברך. עכשיו, גם לדעת המשנה ברורה, גם מי שאשכנזי, זה מדובר אך ורק אם הוא נכנס לשירותים. לא, רק רגע. אם נכנס לשירותים, אם למשל אדם עשה קטנים, הוא בשטח, עשה קטנים באמצע שהוא מקום, ועם כפפות, או שהוא לא נגע בעצמו. לא נגע בעצמו, כן? אז מה הבעיה שלו עכשיו? כלום, הוא לא צריך כלום. מה הוא צריך? הרי למה נטיל ידיים אחרי שירותים? א', נקיות, ב', רוח רעה, כי הוא נכנס לשירותים. אבל אם הוא לא נכנס לשירותים, אין רוח רעה. אם הוא לא נגע בעצמו, אז מה נקיות? אז הוא צריך לברך רק אשר יצר, כי הקדוש ברוך הוא יצר אותו בחוכמה וברבו, נקבים נקבים. אבל נטילת ידיים הוא לא צריך. אז אותו דבר גם פה לגבי הסעודה. אם באמצע הסעודה אדם הלך בשום מקום ולא נגע בעצמו, עשתה קטנים, בסדר. אם הוא עשה גדולים, אין ברירה, ממילא הוא חייב לנקות את עצמו וכו'. כן? או שהוא נכנס לשירותים. אבל גם אם הוא נכנס לשירותים, למשל, והוא לא עשה צרכים, הוא לא עשה צרכים. אז שהוא יוצא, אין לו בעיה של לאכול. יש לו רק בעיה של מה? רוח רע. בסדר, אז הוא יכול להמשיך לאכול, זה לא קשור, הוא לא צריך ליטול ידיים. הוא צריך ליטול ידיים משום רוח רעה, אבל זה לא קשור לאכילה. כי האכילה שאנחנו נותנים ידיים, זה משום נקיות ומשום טהרה, אבל לא משום רוח רעה. ולכן פה אם הוא נכנס, אז בסדר, אז הוא... אבל כמו שאמרנו, בכל אופן למעשה, אנחנו לא חוזרים ומברכים. וזהו. עכשיו, אם אדם הלך רחוק, מה שכתוב באמצע, אלא אם כן הלך והפליג באמצע סעודתו. אם אדם היה באמצע אוכל, ברוך השם, אנחנו היום לא אוכלים כמו פעם, הפעם היו אוכלים, צדיק אוכל לסובה נפשו, אוכל איזה סנדוויץ' קטן, זהו. היום, ברוך השם, אוכלים סנדוויץ' קטן בתור אפריטיב, כן? ואז זה לפתוח את התיאבון, ואז עוד 2-3 סנדוויץ'ים, ועוד 6-7-8 בשביל לסיים את זה, לדסרט. אתם יודעים, אחד הגיע לרב, אמר לו, הרב, כתוב בתורה איך מורידים את הכרס? אמר לו, בטח כתוב. אמר לו, איך? אמר לו, בבוקר תאכל 8 פיצות. בצהריים עוד 7, ובערב עוד 8.
אומר לו, ככה אני מוריד את הקרס, אומר לו, ככה תוריד את הקרס עד הברכיים, כן? אז ה... אז ה... לצערנו, היום ככה אנחנו אוכלים, אנחנו אוכלים הרבה מאוד, כן? עכשיו, מה העניין? העניין הוא שאדם אכל, בסדר? עכשיו הוא הלך, קראו אותו מבצע, אני יודע מה, קראו אותו, אשתו צריכה ללדת, נדע בשורות טובות, דברים טובים, הלך, שעתיים. עכשיו הוא חוזר. צריך ליטול ידיים, לברך המוציא, רוצה להמשיך לאכול. ברור. הנה, פסק המחה על המקום, ברוך השם. אם הוא עבר הלך אחרי שעתיים, מה הוא צריך לברך צדיק? לא, לא צריך לברך שוב, אני צריך, לא, הוא צריך לברך, כן, הוא אמר שאין לדיים לכל. אבל צריך לברך דולם שוב, לברך מהתחלה. מה לברך? אם הוא אוכל לחיון, הוא מוציא לחיון לדעת. אז רק רגע, זה אתם מדברים על משהו אחר לגמרי, אתם מדברים לגבי ברכת המזון, אם הוא יכול עדיין לברך ברכת המזון. כשאדם סיים את הסעודה, אז אם הוא עדיין שבע, או אם הוא לא יודע, אז אם עברו 72 דקות, זה תלוי בדבר הזה, אז אם הוא יכול לברך עדיין ברכת המזון. אבל לגבי האוכל, הוא עדיין באמצע לאכול, הוא מבחינתו לא סיים את הארוחה. אז נטילת ידיים הוא חייב לעשות עוד פעם עם ברכה. אבל זהו, לא מוציא, כי הרי מוציא, מה זה מוציא? זה מוציא זה בשביל לאכול, לאכול מבחינתו הוא לא הפסיק לאכול. הנטילת ידיים זה בגלל שהוא השיח את דעתו. הרי אנחנו רואים פה בשולחן ערוך, שאפילו אם הוא באמצע האוכל, סתם עשה ככה, או נכנס לשירותים רגע אחד, צריך לחזור וליטול. אז אמרנו, אנחנו לא נוהגים ככה. אבל אם הוא היה הפסק גדול, זה גם הרשם מסכים. הרי הוא השיח את דעתו מהידיים, שעתיים הלך להתעסק, אז הוא לא שמר את הידיים שלו. אז יש לו בעיה של מה? של הידיים, אבל לגבי האוכל, הוא מבחינתו באמצע הסעודה. אז יש לו בעיה עם הידיים שהוא לא שמר אותם שעתיים. אבל מבחינת האוכל, אז הוא שמר אותם. לכן כשהוא חוזר אחרי שעתיים, הוא מברך. הוא נוטל ידיים מברך על נטילת ידיים, אבל מוציא, הוא לא חוזר, הוא מברך. אתם מבינים? כל זה לפי כללים, זה לא צריך לזכור את ההלכות, כל דבר. אין צורך, זה צריך לזכור את ההיגיון. ההיגיון, מה, כמו ששאלתי אתכם בשירותים, מה הוא עשה? עשה קטנים באמצע שום מקום, מה הוא עשה? נחשב עם ההיגיון. הוא לא נגע? טוב, אז אין נקיות. רוח רע, הוא לא נמצא בשירותים. אז מה נשאר? כלום, רק אשר יצא. כן? אז אותו דבר פה. כן? כן? אם הוא יסיח את דעתו, נגמר הסיפור. אותו דבר, למשל, אדם הלך וישן, כן? אדם הלך וישן, חצי שעה, כן? אם הוא ישן חצי שעה, כן? אז זה נקרא עשר חדת, כן? אדם הלך באמצע הסעודה, נרדם, חצי שעה, כן? אז זה נקרא שנת קבע, כן? פעם זה היה נקרא שנת קבע, היום מבחינתנו זה שנת הרי, חצי שעה זה, לנמנם, כן? אז חצי שעה זה נקרא שנת קבע, כן? אז זה נקרא הפסק, אז אתה צריך לחזור ולברך ולברך נטילת ידיים, אבל לא המוציא, כי הוא עדיין בסעודה מבחינתו. הוא לא סיים את הסעודה. אם הוא שנת ערי, סתם אדם נרדם כמה דקות, אז זהו, הוא לא צריך, הוא צריך לצריך לצריך לידיים בלי ברכה. כן? פחות מחצי שעה. הלך אז שעתיים, זהו, כל שאר הדברים זה לא נקרא. רק זה? כן, כן. אז שאר הדברים צריך ליטול ידיים בלי ברכה. ליטול ידיים בלי ברכה. עכשיו, עוד דבר, אם למשל אדם אמר, יאללה רבותיי, בואו נזמן. בואו נזמן. ובדיוק הגיע איזה חבר, מה, נסגור שולחן? יאללה, נפתח עוד פעם שולחן. עכשיו, הוא אמר, בואו נזמן. מבחינתו הוא מה? הוא סיים לאכול. בסדר? אז עכשיו, בדבר הזה, הוא גם צריך לחזור וליטול ידיים, אבל פה בלי ברכה, למרות שהוא חייב לברך המוציא עוד פעם. אתם רואים עכשיו? עכשיו, תחשוב, אנחנו רואים לפי כללים. לגבי נטילת ידיים, היה פה עשה חדת לידיים? לא, הוא באמצע סעודה, כן? אז מבחינתו הוא לא השיח את דעתו. אבל לגבי מוציא, הוא אמר, סיימנו לאכול. הוא מבחינתו סיים את הסעודה. רק הוא פותח עוד פעם שולחן, כי החבר הגיע, אז רוצים חפלה עוד פעם, כן? אבל מבחינתו הוא סיים לאכול, עשה לברך המוציא. אז הוא נוטל ידיים בלי ברכה, כן? ועושה עוד פעם המוציא. זה דבר הכי שווה לדעת. כי
כי אם אתה אומר שאדם אחרי שעתיים הוא לא צריך לברך, אם אדם באותו סעודה, אני צריך לברך. אבל כשאדם הלך שעתיים, הוא מבחינתו, הוא ממשיך את הסעודה, הוא לא סיים את הסעודה שלו. נכון, לא אומר שלא, נכון, אתה בודק. זה שהוא ממשיך את הסעודה שלו, כן, אבל... לא, אבל גם בדעתו, זה לא רק למה יישא. זה לא אומר, לא חייב ששם אדם צריך משהו לידיים. איך? אם אותו סיימנו לאכול, אז אדם מגיע, אז מה, אני רואה מדרך איתו לידיים וזה? כן. זה לא הגיוני פה, אתה מבין? לא. לא מבין מה לא הגיוני. הכל תלוי בדעתו. מה אכפת לי מה הוא אמר? השאלה מה הוא התכוון. אם אדם מבחינתו סיים את הסעודה או לא סיים את הסעודה. אם הוא סיים את הסעודה, אז הוא צריך לחזור ולברך. אם הוא לא סיים את הסעודה, אז הוא לא צריך לחזור ולברך. זה מה שקובע. כי הרי מה כתוב בגמרא? אסור לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. אז כל ההנאה חדשה אתה צריך לברך. אז אם מבחינתך סיימת ליהנות, עכשיו זה הנאה חדשה. אבל אם מבחינתה, אתה באותה הנאה, אתה באותה סעודה, אז גבירה ברכת על זה. אז זה מה שקובע, זה לא משנה מה, אתה מבין? זה הכל תלוי מה התכוון. אם מבחינתו זה הנאה חדשה, אז זה הנאה חדשה. או מבחינתו הוא סיים את הסעודה, הוא מתחיל משהו חדש. דבר ראשון, דבר שני, נכון? כן, גם דבר שני, כן. ודבר שני, מבחינת הסעודה עצמאית, במקדים הוא כיוון משהו מלכתחילה. נו? מלכתחילה הוא כיוון עצמו, שלא יודע מה, אני אוכל רק אורז או אופן, ולא יודע מה. וזהו, זה מבחינתו היה הסעודה שלו. היה שהוא, לא יודע, הוא מצטרף לו עוד איזה משהו. אז הדבר הזה, זה נקרא גם חלק מהסעודה, או בגלל שהוא לא יודע לך שהגע... תראה, זה שאלה טובה שאתה שואל. תראה ככה. אם אתה בבית, אתה לא נשוי. אתה נשוי? עוד לא, בעזרת השם בקרוב. תגיד אמן, לא מה. אז כשאתה תהיה נשוי, אתם יודעים, אני כבר לפני כמה זמן אמרתי לילדים שלי שהם חייבים לברר ברכת האורח בבית. כן? וזה חשוב, דרך אגב, כן? זה לא בדיחה, זה לא בגלל שאני רוצה שהילדים ירגישו אורחים בבית, כן? אז זה ההלכה. הילדים צריכים לברר ברכת האורח בבית אצל ההורים. כי הם אורחים, אחרי גיל 6, אני לא חייב לפרנס אותם. כן, הכל זה צדקה, כל מה שנתנתם זה צדקה. אז הם חייבים, וזה נוטע בהם הכרת הטוב, כן, שהם חייבים להכיר טובה. הרי ספר החינוך כותב שכל עניין של כיבוד הורים, מצוות כיבוד הורים, זה פתח למה? לכיבוד הקדוש ברוך הוא, כבד את השם אלוקיך, כבד את אביך ואת אמך. איש אמו ואביו תיראו, את השם אלוקיך תירא. זה מפתח לכיבוד הקדוש ברוך הוא ויראת האלוקים. כן? ולכן הילדים צריכים חייבים להתרגל כל הזמן הכרת הטוב. עכשיו, אני קצת אמרתי, אמרתי, למה הבן גם לא נקרא אורח? כי הרי בסך הכל גם הוא מגיע כמו אורח. כן, הוא מגיע, יושב, אוכל מגישים לו. כן? עכשיו, הדין באורח, אם אתה נמצא עכשיו איזה משפחה, סתם אתה מתארח. אתה אף פעם לא מברר שוב. למה? בדיוק, אתה לא יודע מה... אתה ביררת על דעת כל מה שיביאו, כי אתה לא יודע מה יביאו. אז ממילא אתה אומר, טוב, מה שנוכל, מה שיגישו, אני מברך על זה. אני לא יודע על מה, אז אני מכוון על הכל. כן? אז כשאתה בבית, זה אותו דבר. כשאשתך מגישה, אז אתה לא יודע מה הולך להיות, אז אתה מברך, אתה מכוון על הכל, כן? אם אתה לא נוטל ידיים, אתה לא יודע ממילא, זה מפותר את הכל, כן? אבל אם אתה לא נוטל ידיים, אני מדבר, כן? עכשיו, אם אתה לבד, ואתה באמת לקחת קוסטי, באור דו שקרן עם דברו, בסדר, זה מה שהתכוונת לשתות. פתאום מתחשק לך הפחית קולה, קנית קולה, צריך לברך שוב. צדיק, תזכיר את השם. אליאור. אז הבנת את ההיגיון? שוב, אני התכוונתי על זה. מבחינתי הנאה הזאת הסתיימה. אני עכשיו עוד הנאה, תברך. אסור לענות ולא ברכה. אם התכוונתי בכל זה, היה פה קולה וזה, גם לא היה פה, אבל אם התכוונתי, אני יודע שיביאו לי, ואני מכוון על הכל, מבחינתי זה הכל אותה הנאה. אז אותו דבר. אבל שוב, אם אתה נשוי, או אצל ההורים, וממילא אתה לא יודע מה מביאים, אז אתה ממילא מכוון על הכל. גם אם לא כיוונת בפירוש, זה אוטומטית. אנחנו אומרים שאתה מתכוון לכל מה שיביאו. קוף סמכי. הלכה חשובה מאוד שקורה הרבה מאוד פעמים. גד. גד הכהן. נכון? כן. בכבוד. אנחנו זוכים עכשיו לעשות מצווה וקידשתו. אנחנו מקדשים אותך שאתה הראשון שקורה. כן.
השני, כי כבר היה כהן אחר. אנחנו נלמד את זה, אתם יודעים שזה הלכה. אז זה גם בקוף סמר זין, אנחנו נגיע לזה בסימן קוף סמר זין. אני אקדים את זה, אם כבר דיברנו על כהנים. אז כתוב שיש מצווה של וקידשתו. אז אם אני משל, עכשיו אנחנו כולנו אוכלים ביחד. עכשיו אני עושה המוציא, כן? מוציא לכם מן הארץ. עכשיו אני אוכל. עכשיו למי אני נותן קודם? היי צדיק, נכון. נכון? אשתו גרמת, מה, אתה חושב פדיון הבן, מה? אז הוא צריך לתת לאשתו קודם, זה נכון. ויותר מזה, אנחנו נלמד את זה גם, יש אנשים, אני רואה לפעמים אנשים ממש שהם לא יודעים את ההלכה, ממש, וזה נורא, לכן זה חשוב מאוד ללמוד את ההלכה. אתה הולך לאיזה אירוע, יש הרבה אנשים אוכלים, אז הוא עם הארץ, לא יודע, כן? ודיברנו על זה בדיוק היום בכולל, שיש הרבה מקומות גם נותנים להם מארצות לדבר. זה נורא והיום. זה תדעו לכם, צריך להיזהר, אם אתם נמצאים במקום ואומרים, טוב, מי ידבר באירוע, צריך להיזהר. אם יש תמיד חכם, צריך לתת להם הארץ לדבר לפני תמיד חכם. כן? כי קודם כל זה תורך ציבור, כי אין לו מה להגיד, והוא סתם רוצה למרוח ולהראות שהוא יודע משהו. כן? ובית זה, זה, זה זלזול ברבנים. כן? אז צריך להיזהר מאוד, אם יש שם הארצות, לא לתת להם לדבר. אז מה אם הוא רוצה לדבר? אלא אם כן הוא מה שנקרא איש ציבור, או שיש לו נציגות של איזה משהו. אבל סתם לבוא ולדבר ולהתחיח את הציבור, למה? אין בזה שום עניין. כן? אז יש אנשים, יש לו חלה, מוציא לכם מן הארץ, יאללה, הוא מתחיל לחתוך. יאללה, הוא חותך, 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 שם מלח, מתחיל לאכול, ואז הוא מעביר. הלו, מה פתאום? אתה בירך, אתה צריך לאכול מיד, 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 להפסיק שנייה אחת, שום דבר. עכשיו, הדבר היחיד שמותר לך לעשות, זה לפני שאתה תואם לתת לאשתך. כתוב בארי שיש בזה עניין, שאתה נותן לאשתך לפני שאתה לוקח לעצמך. כן? אשתו כגופו, כן, איך? זה לא משתכל לעבודה, ואתה נותן לו לפני שאתה אוהב. איך? הנה אתיופי. שם ירחם עליך. אל תבוא אליי לשידוכים, אין לי בקטגוריה הזאת. אנחנו השתדרגנו כבר, הנשים שלנו לא מקבלות את זה כבר. אז רק ש... אז זה נכון מה שהוא אומר, אבל זה לא קשור בכלל, כן? זה כשל לוגי חמור במוח, זה לא קשור ל... אבל זה נכון, זה הכלב עובר לפני הזה, אבל האישה זה מסע מעניין אחר לגמרי, כי האישה בבית היא נחשבת השכינה. כן? לא קשור לכלב, כן? זה עניין אחר. כן? פעם הרב שלמה זמן הרבך למד עם התלמידים שלו, כן? אז הוא ישב ולמד, ישב ככה עם המוצא ולמד וזה, פתאום שומעים במדרגות מישהו שעולה. נאמר, שם את החליפה, שם את החליפה, הלך לקח את הכובע וזה, כולם חשבו, בטח גדול הדור מגיע, בטח איזה הוא מחכה לאיזה אורח חשוב, הוא עולה וזה דופקים בדלת, הוא פותח, אשתו, או שלום עליכם, רואי וזה, לקח לה את השקיות, עזר לה וזה, חזר לשולחן, הוריד את החליפה, הוריד את הכובע, טוב בואו נמשיך. עכשיו הוא ראה שכל התלמידים מסתכלים עליו כאילו, מה נפל עליך, כן? חשבנו איזה... מה, הרב חשב שמגיע איזה רב, זה היה טעות, כאילו. מה פתאום זה לא היה טעות? אני יודע בדיוק שזה אשתי, אני מזהה לפי הצעדים. בסדר, אז מה כל החיל ורעדה הזאת, מה העניין? מה זאת אומרת? כתוב בזוהר שהאישה בבית זה השכינה. השכינה נכנסת הביתה, אתה לא כמו בתפילה. למדו שיום מוסר גדול, כן? היום, לצערנו, האישה בעולם החילוני היא מוצגת כאובייקט לתאווה ולמימוש יצרים גריידה. ולכן גם יש כל כך הרבה גירושים, כל כך הרבה בגידות, כל כך הרבה דברים זוועתיים בעולם, כי זה מה שמראים את האישה כל הזמן. ילד יהודי דתי, איך הוא מסתכל על האישה? כל החגים זה סביב אנשים, וכל החיים זה סביב אנשים, כן? הם נכנסים בשבת לחד עודי לקראת קלה, חוזרים הביתה הזה שאת חייל מאמצה, כן? פורים זה מדברים על אסתר, ובחנוכה מדברים על יהודית, ובפסח, בזכות נשים צדקניות יגאלו ותנו מצרים, ובאלול
זה, בקיצור, כל ה... זה ל... אני לדודי ודודי לי, וזה החתונה עם הקדוש ברוך הוא, בקיצור, הכל זה סביב אנשים, וכבוד אנשים, ולרומם את אנשים, ולא כמו שחושבים הדרת נשים, עלק הדרת נשים. זה, בטח לא אצלנו יש הדרת נשים, כן? אם כבר בעולם החילוני, שהופכים את הנשים לזבל, כן? או ל... הרי אתם יודעים, חשבתם לעצמכם, אני יודע שאתם לא רואים טלוויזיה, אבל יש, אני אספר לכם ש... שבזמני, כשהיינו צעירים, אז היה כבר טלוויזיה, והיו פרסומות. אני לא רוצה לחשוב אפילו מה יש היום בפרסומות, אבל מה שהיה בזמננו, כן, שבכל פרסומת, לא משנה מה, תוקעים אישה, כן? פחות או יותר לבושה, כן? זאת אומרת, זה העניין של ה... תלוי במה רוצים למכור, כן? ופתאום יש לך יוגורט, אישה מתקלחת. מה הקשר? אין לי מושג. כן, רוצים לך למכור מרסדס? אישה בחוף הים. ומה הקשר? אתה רוצה תפוזים? שום קשר. כל דבר תוקעים לך נשים, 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 נשים. עכשיו אני אסביר לכם, שתבינו איך זה עובד, ותבינו איזה רשעות, ותבינו איזה זוועה, איך מתייחסים לנשים. אני אסביר לכם איך מלמדים פילים לרקוד בקרקס. תשאלו אותי מה הקשר, עוד מעט תבינו, כן? איך מלמדים פילים לרקוד בקרקס, אתם יודעים? שמים אותם כל הזמן באיזה מקום שאפשר לחמם את הרצפה. ואז כל פעם שמחמם את הרצפה שמים מוזיקה מסוימת. ואז הם, כי עכשיו כואב, זה שורף, אז הם מרימים את הרגליים. וככה עושים הרבה הרבה פעמים. כל פעם מחמם את הרצפה, שמים את המוזיקה. ועכשיו, טוב, מגיעים לאוסטרליה, עושים שם קרקס. אי אפשר לחמם כדור הארץ, כן? אז מה עושים? לא משנה, זה כבר לא צריך. זה נקרא בפסיכולוגיה התניה שלילית. זאת אומרת, עכשיו מה? יש בראש של הפיל התניה שלילית. הוא רק ישמת. אבל מה, לא חם. הוא לא יודע כבר, זה לא משנה. הוא יודע שהמוזיקה צלרים את הידיים. מה, יש הרבה. זה נקרא הכלב של פבלוב. איפה קראת את זה? למדתי את זה, עסקתי קצת בזה. בקיצור, זה באמת, זה התחיל עם הכלב של פבלוב. פבלוב היה חוקר שכל פעם שהיה מביא לכלב שלו בשר, היה עושה בונג, היה לו איזה בונג כזה, כן? היה נותן מכה, ואז היה מביא, בדיוק באותו רגע של את הבונג, היה מביא את הבשר לכלב. ואז יום אחד הוא עשה את הבונג, ולא הביא את הכלב לאוכל, ופתאום הוא ראה שהכלב מזיל ריר, כאילו שהוא באמצע לאכול. ואז הוא הבין שנהיה מה שנקרא התניה חיובית בין הבונג שהוא עושה לבין ההרגשה שהכלב גם אם הוא לא אוכל הוא מרגיש נעים כי הבונג הזה עכשיו מסמל טוב אותו דבר אם ילד הולך לבית כנסת קטן, הוא לא מבין כלום ואבא שלו כל פעם הוא לא קורא בסידור פאק, כן, זה הילד הוא יגדל אבל כבר לא יכול לתת לו מכות. אם כבר הילד ייתן מכות לאבא, כן? אז, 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 אז הילד לא אוהב את הבית כנסת. לא, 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 לא נעים לי שם, לא, לא, לא. הוא לא, הוא כבר לא זוכר בכלל שהוא קיבל מכות. אבל בראש שלו יש התניה שלילית בין בית הכנסת לבין הכאב. לא נעים, לא נעים. הוא לא יודע למה. זה נקרא התניה שלילית במוח. אותו דבר, אם האבא, כל פעם שאני אבל בית כנסת אין לו סוכריה, כך צדיק, כך נשמה, כך, לך תשחק, לך פה תהנה. אז הוא מבסוט בבית הכנסת, הוא יודע שבית כנסת זה כיף. גם כשהוא יגדל, הוא כבר לא יקבל סוכריות, כן? אבל מבסוט לא, הוא כיף לו. בית כנסת זה נעים. למה? לא יודע, לא יודע, טוב לי שמה. עכשיו, שתבינו איך זה עובד בראש שלכם, הרבה דברים שאתם לא יודעים למה כיף לכם או לא כיף לכם, זה לא בגלל שבא לכם. רוב האנשים אומרים, בא לי. זה שטויות. זה הכל תוצאות של דברים בעבר, כן? זה הכל תוצאות של התניות. עכשיו, אותו דבר, הגברים אוהבים נשים. אז זה מאוד פשוט. מה עושים? כל דבר עושים לך התניה. שמים לך אישה יפה על יד מרצדס, אתה אוהב את האישה, אוטומטית נעים לך במרצדס. כן? זה עולה וזה הופך להיות התניה החיובית. אתה רואה את זה הרבה פעמים. אם האישה היא יפה ומוצאת חן בעיניך, כמובן לא לוקחים נשים מכוערות כמובן, כן? לוקחים אישה יפה, אתה אוטומטית מתחבר לאישה, אתה אוטומטית מתחבר גם למרצדס. כן? וזה הולך ככה. מה זאת אומרת? משתמשים, למה לא לוקחים גברים? למה לוקחים גבר ש... אתם מבינים? זה מה שעושים מנשים בעולם החילוני.
זה הדרת נשים, זה לא הדרת נשים, זה הסבלת נשים, כן? זה ככה מתייחסים לנשים. באו אליי שתי נשים חילוניות לפני כמה זמן, ביקשו ממני שאני אדבר עם הבעלים שלהם. למה? הם מסתכלים אתרים פורנוגרפיים. שאני אשכנע אותם שזה לא טוב. אז אמרתי להם, מה אתם רוצים שאני אגיד להם? אז אמרו לי, מה זה מותר? אמרתי להם, כן. אמרתי כבוד הרב, מה אתה רפורמי? מה זה כן? אמרתי, מה זאת אומרת? אצלנו זה אסור, אבל אצלכם, מה אני אגיד לו? כתוב בתורה? מה זה התורה? לא מאמין בתורה. אז כתוב בחוק? בחוק כתוב שמותר. אז מה אני אגיד לו? הוא מבחינתו, הוא בגד בך? הוא עשה משהו? נכון שמבחינת אישה זה בגידה לכל דבר, זה פשוט. גם אצל חילוניה, שהיא מבחינתה באמת איזה איסור כתוב, אבל היא מרגישה, כי זה טבעי, שזה לא בסדר. אבל מה אתה הולך כי זה התרבות. אז הדרת נשים זה לא אצלנו, אצלנו זה להפך. כן, אשת חיל מאמצה ושום בית לא שרים כל ערב שבת. למה? כי אצלנו האישה זה המרכז הבית, זה עקרת הבית, זה עיקר הבית. לכן כשאדם עושה, כל זה לענייננו, כן? כשאדם עושה מוציא, אז הוא נותן לשכינה, לא לכלב, כן? הוא נותן לשכינה קודם כל. ככה הוא מתייחס לאשתו. הוא נותן לשכינה, כי השכינה מכבדים אותה, כן? אז הוא נותן לאשתו, אחר כך הוא אוכל. אחר כך, יש לו מצווה. יש פה תמידי חכמים, אבל יש פה גם כהן. כהן, יש מצווה של וקידשתו. אז השאלה היא אם צריך לתת לכל כהן, או שברגע שנתתי לאריאל, טוב, אז קידשתי את שבט הכהונה. הנה, קידשתי את שבט הכהונה. אז באמת בהלכה, יש הרבה פסקים שאומרים שמספיק לתת לכהן אחד. כי זה קידשתי, הראיתי ששבט הכהונה יותר חשוב. אחר כך נתן לאחרים, כן? אבל יש מי שאומר שלא. צריך לתת לכל הכהנים קודם, כן? יש בזה הרבה ברכות וסגולות שכתוב בדבר הזה, שמי שמכבד את הכהונה צריך להיזהר, כי זה סתם חבל, כן? אפשר לזכות להרבה הרבה מצוות. כל פעם שאתם נמצאים בזה מקום ונמצאים שתי הדיוונים מזה איתכם, כן? אז כל פעם שאתם מעבירים אותם ראשונים, זה מצווה, עשה מן התורה. אתם, כמו שאתם מניחים תפילין, אתה נותן לו ראשון לאכול, ניתן לו לברך, נותן לו לשתות, אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא. יש עוד אחד, מחילה. אתה הבא בתור לקחור, אנחנו נדלג עליך, אתה אומר. אני לא צוחק אתכם, כן? ולכן צריך להיזהר. מה יש לך? שתית היום משהו? עוד לא התחלנו את על האש. אמרת, הרג רק בשש. טוב, נו, בסדר. יאללה, עכשיו שאלה חשובה מאוד, כן? אדם היה בשירותים. יאללה, בקצב הזה אנחנו מסיים את הכרח הזה בעזרת עוד שש שנים, בעזרת השם. לא, אבל כי אנחנו בתוכנית של שלוש, טוב, זה לא משנה, אתם לא עושים את התוכנית, אבל לא משנה, זה הכל נהיה בלגן. זה בעיקרון של, זה תוכנית של שלוש שנים. התחלנו את התוכנית הזאת לפני שנתיים, כאילו זה השנה השלישית כבר. זה תוכנית גם באמונה, גם בהלכה, וגם בנאום ודרוש. בתוך שלוש שנים אתם אמורים להקיף את כל ההלכות הרלוונטיות, עשינו שנה שעברה את כל הלכות שבת. אפשר לעשות את זה בעצם. לא, זה מה שאנחנו, טוב, בסדר, קיצור. לא, בעיקרון זה אמור להיות שיעור דלת היוו. מי שעושה דלת היוו, אז הוא מתחיל איתי, הוא עושה את כל השלוש שנים, אז הוא עובר על כל ההלכות, כן? ועל כל נושאים האמונה המרכזיים, השנה השלישית זה מערל, אבל השנתיים הראשונות זה מצגות. הייתם לפעמים בשיעורים שעשיתם מצגות? אז זה כל מיני מצגות, כל מיני נושאים אקטואליים שמדברים ברחוב, כן? שהם חשובים מאוד בענייני אמונה, וזהו. ובנאום ודרוש, זה בסופו של דבר, אחרי שלוש שנים אתם אמורים לדעת לדבר כבר. איך השתמתם בזה לבנתם? מסתובב, שיעורים, כן. טוב, לא נורא. בקיצור, אדם הלך בשירותים. בבקשה. אדם הלך, היה בשירותים, יצא מהשירותים, רוצה עכשיו מה? לאכול. טוב, מה הוא עושה עכשיו? איך הוא נוטל ידיים? זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. חבוד, גד. הוא עושה צרכה ורוצה לאכול.
לאכול, לטול בית פעמים, עד השנה ועד השעצה ועד השנייה, ועד הנקידה של ידיו. ואם הוא רוצה לטול בית פעם אחת, לאחר שפך פעם אחת על ידיו, הוא משפשף לברד אשר יצא, ואחר כך בשעת ניגוב וברד אשר יצא. איואה! לא מובן דבר. יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, וכך רב שלמה זלמן אוירבך היה נוהג, ליטול פעם אחת. ליטול פעם אחת, או רק רגע, הפעם ראשונה בשביל שירותים, אבל צריך להקפיד לא ליטול כמו שצריך. אתם שומעים מה שאני אומר? צריך להקפיד לא ליטול כמו שצריך. לא ליטול ככה כמו שאתה נותן בשביל אוכל. למה? כי אז אם ככה... איך? לא, כי אחר כך הנטילה, כן, הנטילה השנייה היא סתם, כאילו זה לא עוזר לך. מה? זה לא משנה, זה לא משנה אם אתה עושה סירוגים. סירוגים זה רק על פי הסוד, אבל מבחינת שברגע ששפכת הרביעית זה נגמר, שתי הנקודות הם נגמרו. בסדר? איך? רגע, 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 זה נדבר עוד שנייה מה שאתה אומר. אז מה שצריך לברך, איך נוטלים? אתה פותח את הברז, שוטף ידיים, בלי כלי, בלי כוח גברה, בלי שלוש פעמים, בלי שום דבר. נטילת ידיים של נקיות. כי זה העיקר הדין, אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר. זה העיקר הדין, אחרי שירותים מספיק נקיות. אני מברך, אשר יצר את האדם בכוונה, כן? עומדים, לא זזים, מברכים לאט לאט, זה אמור לקחת דקה, כן? לא 10 שניות. מברכים לאט לאט, אשר עצר את האדם, זה גם סגולה לרפואה, כן? ואחר כך, יש פוסקים הרי שאומרים, שגם נטילה מן הברז, מועילה לאכילה. לכן, כדי לצאת ידי כל הדעות, אדם יגרד מתחת לכיפה, או יכניס את הראש באיזשהו מקום, כן? ויטול עכשיו לאוכל. ככה, יש מי שעושה, כן? זה הדעה הראשונה. עכשיו, אני אגיד לכם, ברוך השולחן ועוד כמה פוסקים, קיצור, חזוניש וחפץ חיים, הם אמרו שזה יותר טוב לעשות כמו הדעה השנייה. מה הדעה השנייה? הדעה השנייה שאתה עושה נטילה אחת לשני הדברים. אז, יפתח השם את פי האייפון. כן? אז אתה נוטל ידיים כמו לאוכל, כמו שצריך. כן? ואז אתה מברך פעם אחת אתה נוטל כמו כאילו שאתה הולך לאכול, אתה מברך על נטילת ידיים מנגב, מברך אשר יצר, ואז הולך ועושה המוצי. ואשר יצר זה לא נחשב הפסק. למה זה לא נחשב הפסק? כי כל מה שאתה מברך עכשיו זה לצורך טהרת הידיים בשביל לאכול. אז עכשיו, למה אני אומר לכם שככה עדיף לעשות? כן. כי ככה, יש, דרך אגב, יש עוד שיטה שלישית. יש דעה שלישית, יש דעה שלישית שאומרת שתעשה נטילת ידיים, תעשה מוציא, ואחר כך תברך אשר יצר. כן? בדיוק. אבל פה, ככה ארוך שאני כותב, כשמי יעשה ככה, כמי שיעשה ככה, ילך בטח ולא יחשוש, בגלל שבעצם ככה אין לך חשש תשכח או משהו כזה. עשית נטילת ידיים, תעשה מיד אשר יצר, שלא תשכח, ותלך לעשות מוציא. עכשיו, מי שעושה כמו הדעה הראשונה, אין בעיה. שניהם כתובות בשולחן ערוך. אפשר או לעשות פעמיים נטילת, ואז, כמו שאמרנו, באמצע נגעת באיזה מקום, כדי שלא יהיה כאילו חשש שהנטילה הראשונה כבר עלתה לו, אפילו שזה רק מהברז, וזהו. למה לא? צדיק, מה? אחרי הוא אומר, אחרי שנתת פעם אחת, בעוד שעדיין נטובות, תברך אשר יצר, ואתה נגב בידיים ותברך הנטילת ידיים. נכון. ואם אינו רוצה לטול אלה פעם אחת, לאחר שפך פעם אחת על ידם ושפשף, יברך אשר יצר, וכך בשעת ניגור הוא יברך על נטילת ידיים. נכון, אז זה, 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 אתה צודק. דעה רביעית. כן, זה דעה רביעית, אבל כן, הדעה שאנחנו, שאמרתי לכם, מה שאמרתי לכם זה באמת כתוב במשנה ברורה, כן? במשנה ברורה, המילה
תודה צדיק. אבל זה כתוב במשנה ברורה בסעיף קטן ב' באמצע, ודע, ויש כמה פוסקים שסביר על יהודה אשר יצר לא הווה הפסק בין ברכת נטילה להמוציא. משום דהכל לצור תרת הידיים. ועל כן אם מדיעבד נתן נטילה אחת כדין לשם נטילה לאכילה, ואיך מתחילה נטילת ידיים, ואחר כך אשר יצח, ויש לסמוך על הפוסקים אלו. כן? והוא הדין לכתחילה אם היה קשה לו ליטול שתי נטילות מדוחק מים וכיוצא בזה. אם כן, המשנה ברורה כותב, כמו שאמרתי לכם, וכמו שאמרתי לכם, יש עוד כמה פוסקים שכתבו שככה זה טוב לעשות, כן? ולכתחילה אפילו, אם למשל אתה נמצא במקום בצבא או באיזשהו מקום שאין הרבה מים, אז איך תעשה, אין לך לפעם הנטילה. מה חול? לא, אז תעשה כמו שכתוב בדעה שאמרנו במשנה ברורה, או בדעה שכתוב בשולחן ערוך, זה אותו דבר, הסדר משתנה פשוט, של אשר יצר על נטילת ידיים, אבל זה אותו רעיון, עושה נטילה אחת, וזה לא נקרא הפסק. בסדר? כן, סעיף ב', חשוב מאוד, חכם אג'אמי הכהן. כן, וככה אנחנו עושים הלכה למעשה. אם יש קצת אנשים, אנחנו משפחה, 3-4 ילדים, קצת אנשים, אז הבעל הבית נוטל ראשון, כי הם מכבדים אותו. כן, יש אנשים שחושבים אין כבוד במים. זה שטויות, זה לא נכון. אין כבוד במים, במים אחרונים זה נאמר, לא במים ראשונים. במים ראשונים יש לך רב, יש לך אדם גדול, יש לך אבא, יש לך, אתה צריך לתת לו ראשון. בטח זה לכבד. במים אחרונים לא, כי מה אתה מכבד אותו? אתה מכבד אותו בדברים של לכלוך, כן? הרי זה כדי להעביר את הלכלוך, כן? אז אין מכבדים במים, זה נאמר על מים אחרונים בלבד. מים ראשונים, צריך לכבד, בטח צריך לכבד. אז האבא או הרב, לא משנה מה, הוא נוטל ראשון. אם יש הרבה אנשים, אז מי שמברך הוא ייטול אחרון, כדי שלא יפסק. הרי הוא הולך לברך, אז הוא נוטל אחרון. אני, יש לנו תמיד ברוך השם הרבה אורחים בבית, כן? אז אני תמיד נוטל אחרון. חכה שכולם יתלו, נוטל אחרון, רץ לעשות למקום, ועושה מיד המוציא שלא יהיה הפסק. בסדר? אז זהו. זהו. קוף סמך ו. או, הגענו לאחינו התימנים. יש פה תימנים? אג'אמי, חצי. מה זה חצי? לא, אני לא ספרדי, חלבי. יא אבא שלך חלבי, נגמר הסיפור. זה מה, מזכיר אבונות ראשונים, מה זה? לא, אבונות כזה נגיד לבחות, שנגבי נותן אחרון, מבחנת הכבוד. שמה, מה? מבחנת הכבוד. לא זוכר בדיוק, אולי הראשון, מבחנת המים האחרונים, הוא ייטול אחרון כדי שלא יחכה, בדיוק אחר כך עסוק לנו מים האחרונים, ובמים ראשונים הוא ייטול הראשון, כאילו, האדם עוד לא מקובל. אז זה מסכת ברכות, לא נובע. כן, זה מסכת ברכות, אבל שתי העניינים הם נכונים, מה שאתה אומר זה גם נכון. אבל לגבי מים ראשונים, כמו שאתה רואה פה, שהראש כותב שהוא היה רגיל ליטול באחרונה. אז באמת הפוסקים מסבירים שמה זאת אומרת, בגמרא כתוב באמת שהוא צריך ליטול ראשון, האדם שהוא המכובד יותר, כמו שאמרת, צריך ליטול ראשון כדי שהוא, כדי לכבד אותו, כן? אבל זה תלוי, אז מחלקים, אם יש הרבה אנשים, קצת אנשים. אבל גם הגמרא מחלקת, זה עד 5 אנשים, לא זוכר בדיוק הגמרא אומרת. בסדר? בסדר, קוף סמך וב, חכם אג'אמי הכהן. מה, רק רגע, מה קראת? לא, בית? אתה צוחק עליי חצי שורה. חבוד, כן. יש אומרים שאין צריך להיזהר ולהפסיק בין נטילה להמוציא, ויש אומרים שצריך להיזהר וטוב להיזהר. יש אומרים שרה, די לוק, חבר שרה, ו... מה זה היה השאלה הזאת עם הערמה? זה לא יהודי. גם יהודי. סך הכל היה גם יהודי טוב. כן? אז, וזה שטויות מה שאתה אומר. זה לא נכון. אין דבר כזה. זה אתם צריכים להיזהר מאוד. אתם יודעים שאני הגעתי לבלגיה, הרי הייתי רב של קהילה אשכנזית, לא ספרדית. חסידים בכלל, חלק יש שתיים אליך וזה, כן. כאילו, הם ממוצא חסידים, כן? כן. היה, זה ממוצא חסידי כולם.
אז הייתי שם בשבוע אחד, הלכתי, לפני שנסעתי לשם, הייתי שבוע שם בניסיון, זאת אומרת, לתת שיעורים והרצאות, ובישיבה, ובאולפנה, ובקהילה, בקיצור, עשיתי הרבה הרבה שיעורים בשבוע הזה, ואז בסוף השבוע, ביום ראשון, ישבו איתי הוועד וזה, אז שאלו אותי, טוב, זה טוב מאוד, בסדר, אין בעיה, וזה, אבל ראיתי שכולם ככה זזים באי נוחות, אז, אבל, תראה, כאילו, אתה לא חושב שיהיה בזה בעיה שכולם אשכנזים ואתה ספרדי, ואולי אתה לא יודע את ההלכות של כושל שנוהגים, אולי זה, אולי פה, אולי... אז אמרתי להם, תראו, אני חייב לגלות לכם סוד. כשלמדנו ברבנות שולחן ערוך, אני השתדלתי לא לדלג על הרמה. זאת אומרת, לומדים גם את הרמה ברבנות. זאת אומרת, לומדים את ההלכות גם של האשכנזים, גם של הספרדים. זה לא... אני ספרדי לומד רק את השולחן ערוך. הרמה אני מדלג. מה פתאום? ומה, נראה לכם שהאשכנזי לומד רק את הרמה ואת השולחן ערוך מדלג? מה, אין דבר כזה. כן? עכשיו, חוץ מזה שבאמת הרמה... לרוב הוא גם מסכים מה שאומר השולחן ערוך, לכן הוא לא מגיע כלום. וחוץ מזה שהרבה דברים שאומר הרמ"א, גם הספרדים נוהגים. כי זה למשל כן נוהגים. אז זה למשל שלא שומעים יותר מקו בית מיל לכתחילה. קו בית אילור, קו בית אמה. כן? אז אנחנו, אז קיצור, אז אף פעם אל תדלגו בקיצור. טוב, מה כתוב פה? יש אומרים שאין צריך להיזהר, כן? מי להפסיק בין נטילה להמוציא. לא צריך להיזהר, כן? זה הרמב״ם. זה הרמב״ם המפורסם של התימונים. הם מקפידים לדבר אחרי שנוטלים ידיים, משום מה. אני לא יודע למה, כי הרי הוא אמר שאין צריך להיזהר. הוא לא אמר שחובה לדבר, כן? אבל הם לקחו על עצמם חובה לדבר, כן? כדי להראות שאנחנו פוסקים כמו הרמב״ם. בסדר, אז כל אחד במנהגו נוהג. אבל יש אומרים שצריך להיזהר, זה הטור. והוא אומר שצריך להיזהר, והשולחן ערוך אומר, טוב להיזהר. אז אם כתוב בשולחן ערוך, טוב להיזהר, מי עוד טוב אל תיקרא, אז בטח שאנחנו נזהרים. עכשיו, יש פה הרבה הרבה דברים. עכשיו, בירושלמי כתוב, באמת, אז גם תסתכלו בבאר הגולה, הוא כתוב לכם שזה תום הירושלמי, כן? כי כתוב בירושלמי שכל התוכף, הכוונה שעושה תכף אחרי הנטילה ברכת המוציא, הוא לא עושה הפסק. תכף, זה הכוונה מיד, כן? אז כמו שכתוב למשל בגמרא, תכף לשמיכה שחיטה. כן? יש הרבה דברים שכתוב תכף. אז זאת אומרת שאסור לעשות שום הפסק, אז כתוב שהוא לא ניזוק כל אותה סעודה. הרי אתם יודעים שסעודה מצד אחד זה דבר טוב, כי זה מקרב את הלבבות, מצד שני גם יכולים לעוף צלחות באמצע הסעודה, כן? או אדם יכול להיחנק, או אני יודע מה, כל מיני דברים, קטסטרופות יכולות לקרות באמצע הסעודה. לכן, הירושלמי אומר, אתה רוצה ברכה, כל התוכף נטילה למוציא, אז הוא לא ניזוק כל אותה סעודה. לכן, הרבה מאוד פוסקים כתבו שצריך להיזהר בזה מאוד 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 מאוד. כן? לא לעשות שום עסק. הבן ישחי כותב, תקשיבו טוב, אפילו להסתכל בשעון, זה נקרא הפסק. נטלת, תרוץ, תברך. המוציא, זהו. לא עשה שום הפסק. גם להסתכל בשעון, זה נקרא הפסק. עכשיו, ובאמת, נוהגים כמו הרמ"א, שהילוך של קו בית אמה. קו בית אמה, אם אנחנו עושים חישובים לפי מיל, מיל זה קילומטר, כן? אז השאלה, כמה זה יוצא קו בית אמה, אז זה מחלוקת. או 12 שניות, או 16 שניות, או 30 שניות. תכלס לא 4 שניות, כן? מ-12 עד 30 שניות. בקיצור, אדם נוטל, הוא רץ לברך. עכשיו, אתה קצת חחוק. עכשיו, ברור שלא צריך להיזהר, לא לעבור מבית לבית או דברים כאלו, לא לדבר, לא לעשות שום דבר, לא לחתוך משהו, לא למזוג, יאג, כלום. כן? יש אנשים שהם באים, נטלו ידיים, אז טוב, עד שמחכים, אז הוא מתחיל למזוג סלטים, לא, מה פתאום, אסור לעשות שום דבר, כן? עכשיו, עכשיו שימו לב. אבל מה אומרות להם שאומרים את ה... למבשל רפתם. אנחנו נדבר על זה, כן. אז זה בסימן קופסה מרזיין, זה בסימן הבא. תראו, יש פה כמה וכמה דברים. יש הפסק בין הנטילה לברכת המוציא, כן? ובין ברכת המוציא לבין הטעימה. אז כל זה נדבר...
זה בעיה, השם מלך זה בעיה. אבל נדבר על זה. השם, מה, שיש את שלוש פעמים טובים, השם מלך, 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 השם בגמטריה זה 26. כן, אבל בין שומרית לזה שומרית. בסדר? 78. שלוש פעמים השם זה 68. זה גמטריה מלח. בסדר? כי... וגם לחם זה גמטריה מלח. לכן אם אדם אין לו, אין לו מלח כדי לדבול שלוש פעמים, אז הוא יכול לדבול בתוך הלחם עצמו. לוקח חתיכת לחם ותובל בתוך הלחם. כי הלחם זה גמטריה מלח, למרות שנוהגים לעשות את זה בסלטים או דברים האלו שיש שם גם ככה מלח, כן? אבל זה הסוד שבדבר, שטובלים שלוש פעמים השם מלך, השם מלך, השם מלך ועד, כי המלח הוא ממתיק. וכמו ששם השם זה רחמים וזה גם ממתיק את הדינים, אז גם המלח הוא ממתיק את הדינים. רגע, אחד. יש מן המרוקאים שנהגו כשהם טובים את המלח או שמלך שלא נעמד. רבי שלום כתב על זה תשובה מאוד ארוכה שלא לעשות דבר כזה, זה הפסק. כן, אתה יכול אחרי שכבר טעמת, כן, להגיד השם מלך, השם מלך, השם לא נעמד. נכון, אבל הוא אומר שבין כל מה שהקלו זה בגלל שכתוב פה שבין הנטילה למוציא, בסדר, זה טוב להיזהר. אז אם אומרים יש למי שער על רפתה, או אני אדם מזמור לדוד, כל מיני דברים שנראה מגן אברהם כותב, אז בסדר, אז מי שעושה את זה, אז בסדר, גם הפוסקים כתבו זה טוב להיזהר, זה לא איסור. כי תכלס, מבחינת העיקרון, אין שום קשר בין ברכת נטילת ידיים לברכת המוציא, אין בזה שום קשר. זה ליטול ידיים, שיהיו נקיות, וזה בשביל לאכול, זה לא קשור אחד לשני. אז הירושלמי, אנחנו נזהרים לדחוף, אבל חוץ מזה, זה לא, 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 לא מעכב. אבל כשאני, הרי כל דבר, זה עובר לעשייתן. אני מברך מי צריך לאכול, אני לא יכול לעשות שום דבר באמצע, כן? אז על זה אנחנו נדבר גם, אבל אז בכל אופן, זה הוא כותב שזה לא טוב לעשות את זה, כי זה ממש הפסק, כן? זה ממש הפסק. רגע אחד, אז לכן, צריך להיזהר מאוד עד עכשיו, כתוב במשנה ברורה פה שמה שאנחנו אומרים שאסור לעשות הפסק ברמה אם שעה כדי הילוך כ"ב אמה, זה מהזמן שהוא ניגב את הידיים, ניגב. לכן אם למשל אדם יש המקום שהוא ייטול ידיים זה רחוק מאיפה שהוא עושה, מה יעשה? ייטול ידיים, ייקח את המגבת איתו, ייקח למקום על יד איפה שהוא מברך, ננגב, ואז יעשה על נטילת ידיים, ינגב, ואז יעשה את מיד את המוציא. הבנתם? זה ככה צריך לעשות. כן, צדיק. מעוף. כן. מה זה, מה, במשהו מאוס, משהו זה, כן, זה כמו שהוא נוגע במקום התינופת. מה אתה סוגר? עוד לא סיימנו, רגע. ומישהו שלא נתן. לא, אם הידיים שלו יבשות, זה לא. זה לא. עכשיו שימו לב, אומר מה ששאלת, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן ג' כתבו הספרים בשם הזוהר הקדוש שמצווה לאדם שיתפלל בכל יום על מזונו קודם האכילה, ואם שחר להתפלל עד אחר שנטל ידיו לאכילה, יש מצדים שיכול לומר תפילה זו אחר נטילה, זה לא חשיב הפסק, דאבי קצת כצורך הסעודה, ויש שנהגו לכתחילה לומר מזמור השם רואי להרסה בין נטילה להמוציא או למבצר על רפתה, כמו שהמרוקאים אומרים, ויותר נכון שיאמרו אחר אכילת ברכת המוציא, וכן כתב אליה רבא בשם השלה. אז לכן המשנה ברורה אומר לכתחילה, אתה רוצה לעשות למבצע על רפתה, מזמור לדוד השם רואים, השם מלך, השם מנח, תגיד את כל זה מה? אחרי המוציא. בין מוציא לאכילה זה אין מחלוקת. לכן מה שהמרוקאים נהגו, השם מלך, השם מנח, בין מוציא לאכילה זה בעיה לכולי עלמא. כל מה שהם מדברים פה זה אם לעשות בין הנטילה למוציא. אבל אחרי שאתה מוציא, זה כולם מסכים שצריך לאכול מיד. אבל בעת יום המוציא. עכשיו, כל מה שאומרים שמותר, כי זה לא נקרא הפסק, מי שקשה לו, הוא רוצה להמשיך את המנהג, אין בעיה, יכול, אבל רק מה שנהגו.
אם אדם פתאום הוא כתב איזה פיוט או איזה שיר והוא רוצה לשיר בין הזה לצורך האכילה, זה הוא לא יכול. רק מה שאבותינו הקדמונים הנהיגו, כמו מזמור השם לדבר שרואי, למבצע על ריצה וכדומה, זה הוא יכול לעשות, אבל כל שאר הדברים הוא לא יכול לעשות. לא, זה לפני ה... לא, זה בסדר, זה נהגו, כי זה פותח את ידיך וזה חלק מהברכה. כל זה חלק מהברכה, זה הנוסח שהקדמונים נהגו. בסדר? ברוך ה' לעולם.